ערב טוב לכולם, חנוכה שמח. דבר ראשון, לפני שאנחנו מתחילים בכלל את הדיבורים, אנחנו רוצים לקבל בברכה את הזוג היקר והחשוב והאהוב, גד בן גידה ורעייתו, שכיבדו אותנו ובאו אלינו הישר מחול, מעמנואל, ומחוץ לגבול, נכון? השטחים הכבושים. ועשו את כל המאמץ לבוא להיות שותפים איתנו במסיבת חנוכה, בהתוועדות. גד, אשתו, הילדים כיבדו, ועל זה אנחנו רוצים לברך אותם קודם כל בברכת ברוכים הבאים, ושבעזרת השם יזכו שאור החנוכה יאיר בביתם, שיזכו שזכות הבעל שם טוב ורב אושר תעמוד להם בכל העניינים ברוחניות וגשמיות. אנחנו רוצים גם להודות לחבר היקר אריק שהגיע, לכל מי שטרח ובא, איש איש לפי כבודו ומעלתו, בין מי שהזכרנו ובין מי שלא, כולם יבואו על הברכה. אני רוצה היום ברשותכם לומר איזה הלכה או שתיים, או כמה שהשם יזכה. קצת ללמוד הלכות חנוכה. אני מקווה שמיכאל מלכה יתחבר למסר. מיכאל, אתה רוצה לשמוע כמה הלכות? בוא נתחיל. מצוותה, משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק. מצוות ההדלקה של נר חנוכה, צאת הכוכבים עד שתכלה רגל מן השוק, וכבר כתבו הפוסקים שכמה זה רגל, תכלה רגל מן השוק, חצי שעה. זאת אומרת, אם נתרגם את זה הלכה למעשה, עיקר הדין, עיקר ההדלקה בצאת הכוכבים, צריך לראות שנר חנוכה ידלוק במשך חצי שעה. השאלה היא, למה חצי שעה? אם זה היה אני המתקן את ההלכה, הייתי אומר שסוף סוף פעם בשנה יש לנו נר חנוכה, בוא ניתן לה שעה שלמה. אם כבר, למה חצי? תן לה שעה עגולה, שלמה, להדלקת נר חנוכה. למה חצי שעה? אהבת את השאלה? אני חושב שכתוב כאן, נאור, כתוב כאן יסוד. נר חנוכה זה חינוך. חנוכה זה חג של חינוך. חג שאמור להאיר לנו את הבית, והאור הראשון של חנוכה מלמד אותנו, תבין, תכיר, תגלה שאתה חצי, שאתה לא שלם, אתה חצי שעה, לא שעה שלמה. אדם שאוחז, אני שלם, אני יודע הכל, אני מבין הכל, אין לו תקנה. מגמר הסיפור שלו. אין חינוך, אין התקדמות, אין עלייה. חנוכה אומר לך, תדליק, תדליק, תתחיל להדליק, ואתה תגלה מכוח ההדלקה שאתה חצי. זה סוד, סוד הבית. מה זה בית? בית זה הוא מקבלין דן מדן. אחד מקבל מהשני. כדי שהבעל יסכים לשמוע את דעת אשתו, זה רק אם הוא מבין את מה שנר חנוכה מלמד אותנו. הלו, אתה חצי. אתה לא יודע הכל. אתה לא מושלם. יש לנו עוד הרבה הרבה מה להתקדם. אותו דבר האישה. סוד השלום בית מצד האישה,
זה שהיא תבין שהיא לא מושלמת, שהיא לא 100%, שיש לה עוד הרבה מה לעבוד. וכשאנחנו נדליק את נר החנוכה חצי שעה ונלמד, נבין את המסר, אני חצי, אני עוד לא שלם, זה יביא אותך לחפש חינוך, לחפש להתקדם, לחפש להוסיף עוד ועוד ועוד. זה סוד החנוכה, זה מה שחזל אומרים, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. אבל כדי להיות חכם הלומד מכל אדם, זה רק אם אתה מבין שאתה צריך ללמוד, שאתה לא הגעת לשלמות. לכן ההלכה הזאת של מצוות חנוכה, מצוותה מי שתשקע חמה עד שתכלה רגל מן השוק, שעניינו חצי שעה, אני חושב שזה מסר ענק שבענקים, שבא ללמד אותנו את הנקודה הזאת של חצי. כמה זה חשוב, כמה זה חשוב שאנחנו נבין שאנחנו לא יודעים הכל, לא יודעים הכל. למה לא להתייעץ עם האישה? למה שהאישה לא תתייעץ עם הבעל? הוא תשועה ברוב יועץ. תלמד להתייעץ, תלמד לשאול. זה לא בושה. דרך אגב, כמה זה יפה זה שהאדם לא רק מתייעץ עם אשתו, אלא גם עם הילדים שלו. איזה יפה זה שאתה יכול לתת לילדים שלך לייעץ לך. ולא לשדר, אני יודע הכל, אני מבין הכל. לא, אתה לא יודע הכל ולא מבין הכל. ואז אתה פתוח, פתוח לשמוע ולקבל. דור איתן, אתה מסכים? אז אנחנו ברשותכם ננסה לעבור להלכה הבאה. המדליק נר חנוכה פוסק החזון עובדיה. זה הלכה שלא הרבה שמים לב אליה. אברהם, שמעת ההלכה? המדליק נר חנוכה צריך להדליק את רוב היוצא מן הפתילה עד שתהה שלהבת עולה מאליה. יש כאלה שכשהם מדליקים נרות חנוכה, אז הוא לוקח את הנר, שם אותו פה על הפתילה, שם, רואה שזה נתפס, עובר הלאה לנר הבא, נתפס, עובר הנר הבא, נתפס, עובר הנר הבא. בהלכה כתוב לו ככה, צריך כשאתה מדליק את הנר, להמתין עם הנר שאתה מדליק אותו, אתה ממתין עם הנר, ואתה צריך לראות שהאש נאחזת ברוב הפתילה, ורק אז אתה עובר לפתילה הבאה. מתעכב שם, רואה שהאש נתפסת ברוב הפתילה, ואז אתה עובר לפתילה הבאה. עמית, קראת את ההלכה הזאת? כך כתוב. חזון עובדיה פוסק את זה. המדליק נר חנוכה, צריך להדליק את רוב היוצא מן הפתילה. עד שתהה שלהבת עולה מאליה. אני חושב שההלכה הזאת אומרת לנו את אחד היסודות החשובים ביותר בחינוך ובכל עניינים בעבודת השם. לפעמים מה שקורה כשאנחנו בבית מעבירים מסר, אז אנחנו נותנים נגיעה והולכים. תתנהג יפה, ממשיכים הלאה. צחצח שיניים, ממשיכים הלאה. אנחנו נותנים נגיעה, שמענו, ראינו שהוא הבין אותו, הבנת? כן, הלאה. ההלכה כאן מלמדת אותנו שזה לא ככה, זה לא ככה עובד. כשאתה מעביר מסר, אתה מדליק את הפתילה, אל תעזוב, אל תעזוב עד שאתה רואה
שהפתילה עולה מאליה. זאת אומרת, רק כשאתה קולט, כשאתה רואה שהילד שלך הבין, הפנים, קלט, התחבר למסר, עכשיו אתה יכול לעבור למסר הבא. כשאתה מדליק, כשאתה בא להעיר, כשאתה בא להדליק, להעביר מסר, זה לא לתת הוראה ולהמשיך. אתה צריך לשבת עם הבן אדם שאתה מדבר איתו, לשבת ולשבת איתו ולדבר עד שתראה שבאמת הוא הפנים והבין את המסר, עד שהוא רוצה אותו. בדרך כלל אנחנו לא הולכים ככה. אנחנו נותנים הוראות, נותנים פקודות ונוסעים הלאה לפתילה הבאה. זה נקודה מאוד מאוד יסודית וחשובה בעבודת השם, שכשאתה מעביר מסר, אתה לוקח, אתה יושב, עושה עבודה עם הבן שלך, עם הבת שלך, מסביר לה כמה זה חשוב, כמה זה כדאי, עד שאתה מרגיש שהתחברה למסר. אחרת זה לא יעזור. אתה כל יום תצטרך להילחם איתם מחדש על אותה נקודה. למה? כי אף פעם לא ישבת איתם בצורה יסודית על הנקודה הזאת. פעם אחת לשבת איתם עד הסוף על הנקודה, אחר כך יהיה אפשר לעבור לנקודה הבאה. אני רוצה ברשותכם לומר עוד איזה נקודה. אתם בטח יודעים שבהלכות חנוכה אנחנו פוסקים כבית הלל, שאמרו מוסיף והולך. בית שמאי אומרים פוחת והולך, בית הלל אומרים מוסיף והולך. אני חושב שבדברי בית הלל כתוב את שתי היסודות, גם יסוד בעבודת השם וגם יסוד של דרך הבעל שם טוב. היסוד הראשון שמלמדים אותנו בית הלל זה שיהודי צריך להיות מוסיף. מוסיף. להוסיף, תמיד מוסיפים מעלים בקודש. לעלות, לעלות. אם זה לעלות בכוונה בתפילה, אם זה לעלות בקביעות עיתים לתורה, בכל דבר שבקדושה, אל תסתפק במה שעשית שנה שעברה. אל תסתפק במה שעשית חודש שעבר או במה שעשית אתמול. כל יום יהודי צריך להיות מוסיף. מה זה והולך? אני חושב שבמילה והולך כתוב את דרך הבעל שם טוב. מוסיף ומיד והולך. כשאתה זוכה להיות מוסיף בקדושה, אל תישאר שמה. תשמע, הוספתי, השנה התקדמתי, השנה התעליתי. מוסיף, אומרים בית הלל, מוסיף והולך. מה זה מוסיף והולך? מוסיף, ומיד ללכת משם, להתנתק מהתוספת הזאת, ולא לייחס אותה לעצמי. והלכה האחרונה בעזרת השם הערב, ועם זה אני ארצה לסיים. כתוב בהלכה שאף הנשים חייבות בהדלקת נר חנוכה, שאף הן היו באותו הנס. בנר חנוכה נשים צריכות להיות שותפות להדלקה. למה? למה? אף הן היו באותו הנס. אני חושב שכתוב כאן את אחד היסודות החשובים ביותר בעבודת השם, שקוראים לו לשתף את הנשים. רב אושר תמיד רצה שבכל עשייה של קדושה הנשים יהיו שותפות. נוסעים שבת למירון, שנשים יבואו. נוסעים לתפילה במירון, שנשים יבואו. נוסעים לקברי צדיקים, שגם האישה תבוא. את היסוד רואים בהלכות חנוכה. ככה נפסק, אף הנשים חייבות
בהדלקת נר חנוכה, שאף הן היו באותו הנס. כתוב כאן שצריך להכניס את הנשים בסוד העניינים, בעבודת השם, במסרים, בדרך, בכל מה שקשור לקדושה. למה? כי אם לא תכניס אותם, גם אתה תהיה בחוץ. אתה בסוף תמצא את עצמך בחוץ. שעיקר הנס נעשה על ידם. אני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, שהשם יזכה אותנו בעזרת השם, שנהיה כולנו שותפים לאור החנוכה, ליסודות שנר החנוכה מלמד אותנו, שנזכה כולנו שהבתים שלנו יאירו את האור הגדול של דרך הבעל שם טוב, שנזכה כולנו ללכת בדרך כמו שלימד אותנו רב אושר, בהכנעה, בענווה, אחד לשני, וככה בעזרת השם נזכה לקרב את הגאולה, אמן כן יהי רצון.